היי, שלום וברכה. אגב, אני פה נמצא בגן שבאותו ילד הייתי משחק פה כדורגל. נראה מי שמכיר את המקום הזה. אני לא אגיד איפה זה, אבל מי שמכיר, מכיר. השבוע, אתמול לנו ראש חודש, מנחם ו'. מנחם ו', יש אחד ההסברים, על פי המגד ממזריץ', שאנחנו מנחמים את הקדוש ברוך הוא. כתוב, ואין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש. כובד ראש, ראש כולם, גם שמתפללים לצרכים שלנו, זה לצרכים של הקדוש ברוך הוא. צריך להבין איך האדם פשוט שלא בדרגות גבוהות מתפלל על הקדוש ברוך הוא. אז ההסבר הוא שזה המטרה. הצרכים שלנו דווקא, גשמיים, דברים הכי למטה, מתברר שם את הכוונה העליונה האדירה בתחתונים, שזה העצמות. הרי אתה בחרתנו, את המילה הזאת בחרתנו, כשיש לך בחירה, בחירה מגיעה רק בדבר הכי גבוה. כי אם יש לך סיבה לעין שנראית למה לבחור באחד יותר מהשני, כמו נשמה או גילוי, זה לא נקרא בחירה אמיתית. בחירה אמיתית רק אם אין לך שום דבר שאתה נראה לעין. דוגמה, הגוף שלנו דומה לגופות של עולם של כולם, ובכל זאת בחר. אז זה מראה את העצמות. אם ככה, אנחנו אומרים, מנחם אב, אנחנו מנחמים את האב, את הקדוש ברוך הוא. הרי הכוח שלנו, של הבן, יש לו את הכוח של העצמות של הקדוש ברוך הוא, ויפה כוח הבן וכוח האב, אנחנו מנחמים את הקדוש ברוך הוא בגאולה. בהמשך לזה, אנחנו רואים בפרשת דברים, וזה הפרשת השבוע נקרא פרשה חדשה, שמשה רבינו חזר, קוראים לזה משנה תורה, לפרשת דברים, לחומש דברים, שהוא חוזר על כל התורה כולה, אבל הגמרא במסכת מגילה אומרת שמשה אמר את זה מפי עצמו. כמובן ברוח הקודש. מה ההבדל בין עצמו, מפי עצמו, לבין שאר החומשים? שאר החומשים זה היה בדרך העברה, כמו צינור, עבר מהקדוש ברוך הוא ישר דרך משה לישראל. אבל חומש דברים זה עבר דרך משה וירד. למי הוא אמר את זה? זה היה אמר את זה ב-40 שנה, בסוף 40 שנה לאלה שנכנסים לארץ. הם לא היו דור דעה שראו אלוקות במדבר, שהיה להם אמן, כל הדברים האלה. משה אמר את זה לאלה שנכנסים עכשיו לארץ שצריכים להתעסק בגשמיות, לתכלית של הכוונה העליונה. ולהם אמר את זה. מה הסיבה? איך אתה דווקא שם אתה אומר את זה שרק משה אומר? היא הנותנת. הוא נותן את הכוח כדי להביא ולהסביר גם כן את 4 הראשונות, לתת כוח גם לדורות האחרונים הבאים אחר כך. גם כאלה כמובן שלא יהיו בדור המדבר, בדורות האחרונים שלנו גם עכשיו. נותן כוח לכל משה שכל דור ודור, לתת את העצמות שאנחנו מגיעים פה למטה, כוח כזה להתמודד, של מסירות נפש, להתמודד דווקא בעולם הזה הגשמי, לקיים את הדרה בתחתונים ואת הכוונה העליונה. יום טוב.